וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען אמרו זיכרונם לברכה ביקש יעקב לשב בשלווה אמר לו הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה אז יעקב אבינו ביקש לשם בשלווה? תכף נבין למה הוא ביקש. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, מה, לא מספיק לכם מה שמתוקן לכם לעולם הבא? אתם גם מבקשים פה בעולם הזה לשם בשלווה? בעולם הזה? דהיינו mm -hmm. בשלווה מכל הצרות, מכל הבעיות, מכל הניסיונות, אבל לא מובן. וכי ביקשו בקשה, יעקב מבקש בקשה ממי שאין לו אפשרות לתת? הרי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יכול לתת בשקט שלווה לכל מי שהוא רוצה. ומה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה שלווה לצדיקים בעולם הזה? וכי ביקש יעקב אבינו לשבת בשלווה בשביל שיאכל פירות וענבים וילמד תורה בכיף? הלא כל מה שהוא ביקש זה להיות פנוי לעבודת השם יתברך במאה אחוז ולא להיות טרוד מכל מיני בעיות הסובבות הרי יעקב אבינו עליו השלום כבר סבל הרבה מאוד ארבע עשרה שנה למד בבית מדרשו של עבר ארבע עשרה שנה רצופות בלי הפסק רגע גם בלילה הוא לא שכב כלל. כמו שכתוב בפסוק וישכב במקום ההוא, דווקא במקום ההוא הוא שכב אבל לפני כן לא שכב. כמו שפרש רש"י זיכרונו לברכה 14 שנה שלמד בבית עבר לא שכב כלל. וגם כאן כששכב זה היה עם אבנים מרעשותיו בבית חבר לא שכב כלל אפילו על אבנים. הישוער עמל כזה ליגע את המחשבה בעיון גדול 14 שנים רצופות. זה עמל קשה מאוד מאוד מאוד. אחר כך 20 שנים היה בבית לבן רבן של כל הרמאים. מהמשפחה של פנחס ראובן וחבריו והיה אצלו עבד עשרים שנה כנאמר הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה ותדת שנתי מעיניי לא היה לו יום ולא לילה ולא שינה ולמרות זאת רימה אותו עשרת מונים והמפרשים אומרים מאה פעמים ולבן הרמאי אומר לו כאילו לא עשית כלום ממש כמו ש"ס מה עשה? שם תפלין לאחד בכותל המערבי מה חושב את עצמו? רימה אותו עשרת מונים, אמר לו הבנים בניי והבנות בנותיי, וכל אשר לך, לי הוא, הכל, גם הצאן הכל. והוא צריך להתרחק מבית אביו, אשר ביתו היה יותר מבית מלכים. ביתו של יצחק היה עשיר גדול, מלאכים נכנסים ויוצאים בו כמו בבית סבו, אברהם אבינו. והוא צריך לגלות מבית גדול שהוא יותר ממלך ובן בנו של אברהם אבינו עליו השלום יהיה עבד עשרים שנה בביתו של רשע ורמאי אחר כך היה לו הפחד מעשיו שבא עליו בארבע מאות איש והמדרש רבה אומר כי הם היו רק ראשי גייסות אחרי כל אחד היו אלפים כל אלה באו נגדו ואחרי זה וייאבק איש עמו שזה שרו של עשיו וסמ"ם בכבודו ובעצמו בא להילחם בו איי, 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 איי. ומה עוול? אם רוצה לנוח מעט ולשם בשלווה. ואף על פי כן, אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים לשם בשלווה בעולם הזה, אז אחרי כל הצרות והאיסורים האלה, עדיין הקדוש ברוך הוא אומר מה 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 על מה מדברים איזה שלווה מה פתאום שלווה על מה שלווה לא מספיק מה שהיא מחכה לך תביני בבקשה תספורנו על הפרשה יש שם, על מה נאבק עימו שראש של עשיו איי איי על המנהיגים של הדור הזה וואי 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 לאדם שקרוץ מחומר תפתח לי על הפסוק וייאבק איש עמו, ספורנו. לאדם שקרוץ מחומר יראה כי הצרות של עולם הזה צרות הנה והכל מחמד שלא ראה צרות יותר גדולות. אז כל בן אדם חושב שהצרות שעוברים פה בעולם הזה זה צרות יואו, אתה לא יודע איזה צרה צרורה יש, אוי אוי אוי. ורואים כל דבר צרה. אז מי שקרוץ מחומר יראה כי הצרות של העולם הזה צרות אינה. תסתכל גם על פרשת השבוע, יש לרב ווזנר ספר על פרשת השבוע, על אותו פסוק, תביני גם. אז אדם שקרוץ מחומר יראה כי הצרות של עולם הזה צרות הנה, ככה הוא חושב, והכל מחמת שלא ראה צרות יותר גדולות. גם הטוב של עולם הזה, נדמה לאדם כי טוב הוא, וכל זה מחמת שלא ראה טובה יותר. אבל הקדוש ברוך הוא, הוא יודע מה הן צרות של עולם הבא. והוא יודע מהם מה הטובות של עולם הבא כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בברכות ל"ד כל הנביאים לא נתנבאו אלא לעושה פרקמטיה לתלמיד חכם כל הנביאים שניבאו מה יהיה באחרית הימים כל הטובות המובטחות כל העושר וכל העונג שלא יהיו מלחמות ולא יהיו צרות ומעדנים מצויים כעפר וכל השרים של אומות העולם יהיו אומנייך, משרותיהם מניקותייך, וישוסו מדבר וצייה, וכל מה שכתוב, כל הדברים הנפלאים, ובית שלישי, ושכינה מצויה, ואין אין יצר הרע, ויחיו אלף שנה, והכל, הכל, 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 הכל מובטח למי? לעושה פרקמטיה לתלמיד חכם. עם הארץ, עם הארץ, שעזר לתלמיד חכם שלא יצטרך להתנתק מהלימוד ימשיך ללמוד והלך ומכר את הספרים שלו, עשה לו משהו לא של ערן בן עזרא שצריך לזרוק לפח אלא מאי? מדובר ספרים כמו של הרב קנייבסקי ואחרים לא מטריח אותו שיצטרך לצאת מלימודו והוא הולך לעשות עסק עבורו ומפרנס אותו בזה אפילו משלו של התלמיד חכם, אדם כזה מובטח לו כל מה שאמרו הנביאים, אבל על תלמיד חכם עצמו, מסחרו, עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחקלו. גם הנביאים לא ראו, הם ראו רק עד איפה שמגיע לעושה פרקמטיה לתלמיד חכם. אבל הם לא ראו מה מגיע לתלמיד חכם עצמו הרי כי אחרי כל תוקף הידיעות של הנביאים שידעו מענייני עולם הבא אין ידיעתם נחשבת כפי מה שהוא עולם הבא הם לא יודעים יותר מזה זה מה שהם יודעים הטובות של העולם הזה והרעות של העולם הזה, הן לא יותר מרגע. אפילו אם אדם סובל 70 שנה, זה לא יותר מרגע. ביחס לעולם הבא שזה נצח, מה זה? זה אפילו לא רגע. זה חלום יעוף. הנה אתם חיים כבר עשרות שנים, ודאי שעברתם כמה דברים קשים וכמה דברים טובים. עכשיו שאתה עומד ברגע הזה, יש לך עוד משהו מזה, מה שהיה עבר ואיננו, חלום יעוף. מה אתה מרגיש? רק את הרגע שעכשיו, אם כואב לך או טוב לך, אבל גם זה החלוף. וכשאתה עמוד רגע לפני המיטה, כל העולם הזה כאין וכאפס וכתוהו. ואז אתה הולך לחיי נצח, השם ירחם, השאלה לאן? עם רבן יוחנן בן זכאי פחד פחד נורא! ערן בן עזרא לא פוחד במשרה אחי מה פתאום? והזמיר, השם ירחם על נשמתו, שדאג להכניס אנשים חפים בפשע, כאילו רצו לדקור אותו בסכין, להכניס אותם לכלא, לדאוג לשקר, היה עימות בין העוזר שלו ישראל כהן הרשע לבין אחד מהאנשים שהיו חשודים, בתוך כדי הוא משקר. פעם הוא אומר, היה קסדה, אחר כך הוא אומר, אני חושב שהיה קסדה שפגעה בי, אחר כך הוא אומר, הוא נתן לי בוקס, אחר כך הוא אומר ככה, איה, איי, המשטרה הבינה את החרטאה, והם יצאו החוצה הביתה, המשוחררים. רק בגלל שהמשטרה לא יכולה, עדיין מסיים את התיק, היא מחפשת אנשים נוספים לפי מה שהם אומרים, התוקפים, התוקפים האמיתיים, אנשיו של הזמיר, אז לכן עדיין ממתינים קצת. אבל מה לעשות, ככה זה. דרך רשעים צלחה, כבר שאל ירמיה, מדוע דרך רשעים צלחה? שאלו כל בוגדי וגד. איי איי איי, יגיע הרגע שהכל יתברר. גם לאלה שמטומטמים מרוב אכילת נבלות וטרפות, וגם כשמביאים להם עובדות והוכחות, זה לא עוזר שום דבר. הם לא רוצים להאמין. לא שהם לא מאמינים, לא שהם חכמים, הם פשוט מטומטמים מאכילת נבלות וטרפות. מי קבע את זה? התורה הקדושה. ונטמטם בם, אל תקרא ונטמטם, אלא ונטמטם בם. מה לעשות? אז הטובות של העולם הזה, והרעות הן לא יותר מרגע ואם כן יפה אמר הקדוש ברוך הוא שרק הוא יודע עוצם העונג של עולם הבא בחמות בלי הפסק וגם איכות הטוב זה בלי תכלית נו וכי אין כדאי לסבול נשיכת זבוב קטן כרגע בשביל שכר עצום ונורא מאוד זאת אומרת, כל מה שאתה תסבול בעולם הזה זה כמו נשיכת זבוב לרגע או עקיצת יתוש לרגע. הכל, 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 כל הסבל שאתה יכול לסבול. סבל של איוב, זה נקרא כמו עקיצת זבוב ביחס למה שמגיע שכר נורא ואיום לעתיד לבוא. ואת זה גם הנביאים לא ראו. תסתכל אם זה על פרשת השבוע ויש על זה. כן, כן. והנה מלבד שכר עצם המצווה הנורא, יותר נורא מי שעושה מצווה בעמל. כל מה שדיברנו זה מי שעושה מצוות בסתם. ואנחנו אומרים, על פי הגמרא, שאם הוא עושה פרקמטיה לתלמיד חכם, זאת אומרת, הוא בעצמו לא מנדהומר גדול, לא למדן, הוא עם הארץ ממש, אבל הוא עושה פרקמטיה לתלמיד חכם כל השכר שבטיחון, ואם דובר עליו. עכשיו, אם הוא היה עושה מצוות רבות וגדולות מעבר לזה, ודאי שהשכר שלו הוא לאין שיעור. אבל כל זה מדובר בעושה מצוות באופן הרגיל. אבל מי שעושה מצווה בעמל, בכלל אין לנו שום שיעור שאנחנו יכולים לדבר עליו. סחורה שאדם יגע עליה עד שמשיגה, אינו נוטל ממנה רווח כשאר סחורות, רק כפול ומכופל לפי העמל להשיגה. זאת אומרת. כל דבר שטורחים בו יותר, אז זה עולה יותר. לדוגמה, עוגיות של מכונה זה לא כמו עוגיות שנאפות בבית, כי יש הרבה יותר טרחה, יש יותר ניקיון, זה יותר טרי, זה לא מעובד, זה בלי חומרים משמרים, והגיעים על זה מאוד, מקבלים על זה הרבה יותר. זה בקטנה, כן? מלאכת יד לעומת שפריץ. משהו אחר זה כבר אומנות, אדם שמצייר על הקירות וזה וזה, זה לא כמו שפריץ שעושים ככה. ודאי שכל דבר שמושג בעמל, מקבלים גם שכר בהתאם. אז אם זה ככה אצל בני אדם, על אחת כמה וכמה שהטוב והמתי בלי תכלית, נותן שכר מצוות לכל אחד ואחד בלי תכלית. זולת זאת נותן שכר על העמל של המצווה אם עשה בעמל בלי שיעור הרבה יותר ישלם לו הקדוש ברוך הוא זאת אומרת אמרו חכמים שגדולה אחת בצער גדולה אחת בצער ממאה שלא בצער זאת אומרת אדם שעושה מצווה בצער, עם יגיעה, עם עמל, מקבל פי מאה. פי מאה מדובר, פי מאה לפי שיעור שאמרו חכמים. מה אמרו חכמים? כמה זה נחשב צער? עד שיכניס ידו לכיס להוציא שלוש מטבעות ויוציא שתיים. ואז הוא צריך להכניס את היד עוד פעם לכיס להוציא עוד מטבע, זה נקרא צער. עד שילבש חלוקו מהופך, ויצטרך לפשוט אותו וללבוש עוד פעם. זה נקרא צער שמקבלים עליו פי מאה. שיעור כזה זה נקרא צער שאם אתה מצטער משיעור כזה של מאמץ בעשיית מצווה, אתה מקבל פי מאה. זאת אומרת, עכשיו לפי זה, אם יש לך צער הרבה יותר מזה, אז לפי אותו שיעור. כל פעם פי מאה, פי מאה, פי מאה, פי מאה. פירושו של דבר שהשכר הוא אינסופי, לא יאומן כמה מגיע לאדם. מעתה יפה אמר שלמה המלך עליו השלום, אף חוכמתי עמדן לי. מה זה אף חוכמתי עמדן לי? פרשו ריבותינו זיכרונם לברכה. תורה שלמדתי באף, באף פירושו בגיעה. היא שעמדה לי, לשלי תחשב, כן? זאת אומרת, תורה שלמדתי באף, הפירוש הוא ביגיעה. כמו שאומרים על אפו וחמתו, זה באף, עם צער, עם יגיעה. אז התורה הזאת שאני למדתי אותה באף, ביגיעה, היא שעמדה לי והיא נחשבת שלי, היא נחשבת חוכמתי, היא, נש... היא נחשבת חוכמתי, מעטה מובן, דברי הקדוש ברוך הוא. למה אתה רוצה לשב בשלווה יעקב? הלא אם תלמד תורה בגיעה, אם תלמד תורה באף, על ידי הטרדות של העולם הזה ותתייגע לפנות דעתך לתורה ועבודה על ידי גאה הלא שכר בלי גאה בטל נגד שכר בגאה ואיך תרצה להפסיד שכר נורא כזה? זאת אומרת השם חפץ שילמדו תורה יעשו מצוות מתוך הניסיונות שבזה אתה מראה את המסירות נפש שלך שאתה לא זונח את השם. הוא כבר עמד בזה יעקב אבינו תקופה ארוכה מאוד עשרות שנים שהרי הוא אמר עם לבן גרתי בתרי"ג מצוות שמרתי זאת אומרת למרות הרמאויות שהוא מטריח אותו כל פעם מחדש הוא כל פעם משקר הוא אומר זה לא שלך זה שלי זה לא שלך זה שלי וכל פעם הוא צריך מחדש והוא לא שינה בכהוא זה יעקב אבינו לרמות את הרמאי להחזיר לו כמו הראוי לו אלא גם לא ירד אפילו כהוא זה מעבודת השם בתרי"ג מצוות שמרתי במשך עשרים שנה שאדם היה אמור להיות ממורמר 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 זה לא הוריד מעבודת השם שלו אומר לו הקדוש ברוך הוא תמשיך ככה למה אתה מבקש לשבת בשלווה? מה זה שלווה? שלא יהיה לו את הניסיונות והטרדות האלה שיוכל להתעלות יותר בעבודת השם יותר אומר לו הקדוש ברוך הוא לא אני לא חפץ בזה קפץ עליו רוגזו של יוסף עוד 22 שנה בצער וסילוק שכינה תמשיך ככה אני רוצה ככה אני רוצה שתמשיך עיקר העבודה של האדם זה מתוך רדיפות שרודפים אחריו. איי איי איי. שאלו אותי, תגיד לי, איך אתה מחזיק מעמד מול כל הרדיפות האלה? כל יום חדשים לבקרים רודפים אחריך. ואומרים שאתה רודף אחריהם. איך אתה יכול לעמוד בזה? ולמה נפל עליך הדבר הזה? אמרתי, כיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה לנסות, האם למרות כל הרדיפות, אתה לא זז כהוא זה מדרכך וממשיך באמונה, ככתוב, חדשים לבקרים, רבה אמונתך. אתה הפוך, מרבה אמונה עוד יותר. לא פורש ולא מתייאש ולא מפחיד. אלא מוסיף והולך. זה העבודה, העבודה זה לעבוד מתוך יגיעה, מתוך רדיפות, מתוך שאנשים לא נותנים לך שום יחס והפוך. זה העבודה, השם רוצה לראות אם אתה מוכן ומסוגל לעבוד בתנאים כאלה. אלה שמרפדים אותם בכבוד, זה לא בעיה, בכלל לא בעיה לעבוד את השם באופן כזה. אבל תראו אם מישהו פוגע בהם או משהו, ישר הם כבר מאבדים את העשתונות ומדברים שטויות ומקללים יימח שמם ומה לא, רחמונו לצלם. כן? אז זאת אומרת, איך אמר יוסי מצרחי, יימח שמם מי שלא מאמינים לנער בן חמש עשרה. אז הוא קילל את רובי ואת הרב מוצפי ואת כל מי שלא מאמינים קילל אותם שימח שמם. למה? כי יש איום מן תורה, מהתורה של המסרחי. צריך להאמין בנער בן חמש עשרה, כי זה מכניס להם כסף לכיס. חבורה, כנופיה, שמגבה אחת את השני, כנופיית הסוחרים בראשותו של פנחס ראובן. אז החוכמה היא לעבוד השם מתוך יגיעה, מתוך צער, מתוך עמל. זה החוכמה, פה המבחן של הבן אדם. ולכן הקדוש ברוך הוא הוסיף לו עוד עשרים ושתיים שנה אבל על בנו עד כי אמר כי ארד אל בני אבל שאולה גם יצחק אביו של יעקב בכה על הצער חינם ולא היה יכול לגלות לו הרי הוא ידע שיוסף חי אבל הוא לא יכול היה לגלות לו כי היה חרם ששיתפו את הקדוש ברוך הוא השבטים שלא לגלות את הסוד שהם מכרו את יוסף. אז היה לו צער, יצחק אבינו רואה את בנו יעקב, בוכה, אבל, 22 שנה, והוא לא יכול לגלות לו. וביותר היה גדול צערו על שלא שרתה עליו שכינה, כי מי שנמצא בצער, השכינה לא שורה עליו. והנה יעקב שסבל בימיו כל כך צרות כמו שביארנו ועם כל זה שחק הקדוש ברוך הוא ממנו ממה שרצה לשב בשלווה מכאן ולהבא הקדוש ברוך הוא שוחק תגיד לי יעקב מה קרה לך? אתה רוצה לשבת בשלווה? לא מספיק מה שמחכה לך בעולם הבא? אתה רוצה עוד לשבת בשלווה? אז מעתה נוכל להבין מה ההפסד מאוד של אדם שיושב כל ימיו בשלווה. כל ימיו יושב בשלווה. ומה שכרו הגדול של הכובש רצונו ושובר מידותיו, שזאת היגיעה יותר גדולה. זאת אומרת העיקר העיקרים זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יעבוד אותו מתוך יגיעה גדולה ומחלקם יהיה חלקנו. עכשיו אנחנו נראה את הקטע, יש לך אותו תספורנו? בבקשה תביני תספורנו לרגע ויאבק, איפה ויאבק? אז למה לא שמת לי פה? זה רגע. זה רגע. אז אומר פה על הפסוק ויאבק יש עמו עד עולות השחר וירקי לא יכול לו ויגע בכף ירחו ותקע כף ירח יעקב בהיאבקו עמו. אומר הספורנו הקדוש ויגע בכף ירחו הודיעו החטא העתיד במדריכי עמו ובדאגתו בזה פסק הדיבוק ותקע כף ירחו בהאבקו זאת אומרת בעתיד לבוא דהיינו בעקבתא דמשיחא בדור הזה אומר הרב ווזנר על פרשת השבוע על הפסוק הזה שאומר אספורנו שהודיעו מה יהיה החטא של מדריכי עמו שהמדריכים של העם המנהיגים של העם הרבנים יפילו את העם בהדרכתם וכשראה את זה יעקב אבינו, מה יהיה בדור הזה, הייתה לו דאגה כל כך גדולה, שבזה פסק הדיבוק. כי קודם לא היה יכול לו, אומר הספורנו, לרוב דבקותו תמיד, באל יתעלה במחשבה ובדיבור. זאת אומרת, למה לא היה יכול לו? בגלל שכל הזמן הוא דבוק במחשבה. איך הוא הפר לו את המחשבה? כשהראה לו מה יהיה... במדריכי עמו בדור האחרון הזה ואז נפסקה, מרוב דאגה פסקה, פסקה המחשבה, והדיבוק בשם יתברך ואז ותקע כף ירחו בהיאבקו, תראו בפנים, אין לנו פה את הספר מה אומר על זה הרב ווזנר בזמננו על מדריכי עמנו השם ירחם ויש פה מישהו ששלח קטע שראוי לשמוע אותו כדי שלעתיד ידע במה מדובר. רק שנייה, אני מקווה שאני אמצא זאת. כל הרודף אחר הכבוד, כבוד, בורח ממנו. יצחק יוסף לא יהיה מרן ולא יהיה פוסק הדור. הציבור לא מטומטם. גם כשיש יחצנים וצעירים שמפעילים אותם בשלט רחוק לצעוק מרן, מרן, זה טוב לרגע. כשמתפקחים שואלים שאלות קשות ונוקבות ועל אלו אין תשובות במיוחד כשישב לפני כן על כיסא זה מי שהיה משכמו ומעלה ולהיכנס לנעליו כמעט ואין אף אחד בדורנו שמסוגל לכך אני מעיר הערה שלום כהן אמר ש... אין מי שיכנס בנעליו של הרב עובדיה, אבל תכף אחרי מותו הוא נכנס ונהיה מרן, בלי שום בעיה, שכח מה שהוא אמר. בכל אופן, צריך קצת ענווה לפני שמעיזים לתבוע ולבקש שיכירו בך כאותו מי שהקדיש את כל חייו להלכה, מי שיגע בתורה יומם ולילה, מי שמצעירותו היה כל כולו תורה. כיהן ברבנות ודיינות הרבה מאוד שנים לפני שנתנו לו את התואר מרן לבוא אחריו ולקבל זאת על מגש של כסף זה היה אולי אפשרי אם הוא היה הולך בדרכיו של אביו מאז שהיה ילד או לפחות בחור צעיר אבל לא מי שמעולם לא שימש ברבנות או דיינות מי שכל עבודתו הייתה יחצנות וירצה שיכירו בו כמרן? בחוצפתו מעיזה לטבוע להכיר בו כפוסק הדור? לא, הוא לא פוסק הדור, הוא לא פוסק בכלל, הוא לא מגיע לקרסולי הקרסול של מי שיגעו כל כך הרבה שנים ומכניסים אותו בכיס הקטן שלהם. זה אומר מי שהיה חברו לספסל הלימודים של יצחק יוסף. יצחק יוסף מאז היה צעיר היה חולה כבוד זה היה כל חייו מכיר אני אותו מאז שלמדנו יחד בישיבה לא רק שלמדתי איתו בישיבה הוא היה חבר חדר שלי בפנימייה של הישיבה מכיר אני אותו לפחות חמישים שנה ועוד יותר מפני שגרנו בשכנות מאז הייתי ילד קטן הוא היה כל חייו פוליטיקאי, במיוחד מאז שאביו הקים את ש"ס. הוא חי את המפלגה, ושיחק אותה רב, אבל לא כיהן כרב. הוא יכל בקלות לקבל תפקיד של רבנות פה או שם, אבל הוא לא רצה לעבוד קשה, הוא רצה רק כבוד. הוא קיווה להיות רבה של ירושלים. על זאת גם אני מעיד שבני היה תלמידו וסיפר לי עם תלמידים אחרים איך הוא היה לובש את הגלימה ואומר נכון שמתאים לי נכון שמתאים לי והם כלל את אחיו דוד שרוצה לקחת את הרבנות בירושלים וכל הזמן היה חולה כבוד ומספר להם כמה הוא ראוי אז הוא רצה ישר להיות רבה של ירושלים, לא רצה לעבור את כל התהליך, להתחיל מרב שכונה ולעבור לרב עיר קטנה ואחר כך להגיע לירושלים. הוא רצה לעקוף את הכל. אתם יודעים, יש לו הקלטה שהוא אומר שהיום נבחרים לרב ראשי לישראל אנשים שלא למדו דיינות בכלל והוא אחד כזה ופתאום הוא נהיה הרב הראשי אבל לא למדת דיינות אמרת מי שלא למד דיינות לא יכול להיות רב ראשי אז איך נהיית? אבל אתם יודעים איך זה היה? כי בסופו של דבר הוא עשה תרגיל לאחיו לאברהם יוסף אברהימי פפושדו סיבך אותו עם החוק והפך אותו אוטומטית מועמד המשפחה לתפקיד הרב הראשי לא נשאר אף אחד את כולם הוא סנדל מכל האחים שרצו, שלושה רצו. אביו הרב עובדיה יוסף לא היה צריך מעולם לרוץ להחתים רבנים שמכירים בו כרב גדול ופוסק הדור. עכשיו הוא אנס את המרוקאים להודות שהוא מרן והוא פוסק הדור ושיבטלו את כל המנהגים שלהם. אז כמה חתמו לו? אחר כך אמרו זה מזויף. וכמה לא מסכימים ודאי. הוא רוצה שיבטלו כולם, את כל המנהגים, והוא יהיה מרן פוסק הדור יחידי. אז הוא אומר פה, אבי והרב עובדיה יוסף לא היה צריך מעולם לרוץ לחתים רבנים שמכירים בו כרב גדול ופוסק הדור וכי מקבלים את פסקיו. הוא התקבל אוטומטית גם אצל מי שחלקו עליו בשל מה שהוא היה. לא היה ויכוח כי מדובר במי שראוי להיות מרן ופוסק הדור לרבים מן הספרדים. מציאותו היא זו שעשתה אותו. יצחק יוסף לא עמל ולא יגע. הוא זקוק לחתימות ולהסכמה של רבנים כי הוא מרן בפוסק הדור. ומה קרה לו? כשרץ להחתים רבנים, אלה העמידו אותו במקומו. פרסמו מכתבים כי הוא זייף את חתימותיהם ושיקר אותם, וכי מעולם לא קבעו כי הוא פוסק הדור. כל הרודף אחרי הכבוד, כבוד בורח ממנו. מעניין שהרב עמר שהוא מרוקאי ודור איש הוא מרוקאי לא אומרים כלום שהוא רוצה לבטל את מנהגיהם. לא יאומן כי יסופר. יאמר ברורות, יצחק יוסף רוצה להיות מרן סינתטי מפני שהאמיתי הוא לא מסוגל להיות הוא לא עשה במשך של שישים שנותיו ויותר את מה שהוא עשה אביו. הוא משחק לידיו של אריה דרעי הזקוק לתואר שלו ולא לאדם כי דורעי חושב מה יקרה אחרי שלום כהן מי יישאר מרן אז הוא מחדיר את המרן הבא בשביל שיהיה לספרדים מרן בלי מרן אי אפשר לחיות חייבים שיהיה איזה מרן. דרעי רואה את עצמו גדול יותר מיצחק יוסף יותר משלום כהן ועוד כאלה, הוא זקוק לתוארים על מנת להצדיק את פשעיו, ויצחק יוסף אם יכירו בו כמרן זה יעזור לדורעי. אז אני מודיע כאן ליצחק יוסף אומר חיים שאולזון, כי הוא לא יהיה מרן ולא פוסק הדור, הוא ישרת את המפלגה, את ש"ס, את הפוליטיקה, יעבוד על מי שהוא רק יכול אבל הציבור אינו מטומטם, זה הוא לא יודע, הציבור מטומטם. מטומטם ממאכלות אסורות, וגם בלי זה מטומטם. בכל אופן, הוא אומר, הציבור אינו מטומטם. ומי שיודע באמת במי מדובר, פשוט נגעל מן ההתנהגות הזו. יש ציבור לא מטומטם ספרדי, זה בני הישיבות, שהם לא מקבלים אותו ככלום. והוא רודף אחרי כל ראשי הישיבות הספרדים. וקורא להם אישיבש, אישיבש. הם לא פוסקים, הם לא מבינים כלום בהלכות, שהתעסקו בגמרא. מה הם מתעסקים בהלכות? כי יש כמה שקמו והוכיחו שהוא לא יודע ללמוד, ושהוא רק מעתיק מאחרים וכולי וכולי, אז הוא יוצא כל שיעור אחרי כל ראש ישיבה או מישהו שכתב משהו כנגדו, או שחולק על איזה פסק של אביו. איך הוא ימכור ספרים? צריך שכולם יאמינו רק בספרים שלו, בילקוט, בליקוט. ליצחק יוסף, איי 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 איי, ליצחק יוסף. אז אני מודיע. אני מודיע כאן ליצחק יוסף, כי הוא לא יהיה מרן ולא פוסק הדור. הוא ישרת את המפלגה, את ש"ס, את הפוליטיקה. יעבוד על מי שהוא רק יכול, אבל הציבור אינו מטומטם. ומי שיודע באמת במי מדובר פשוט נגעל מן ההתנהגות הזו. ליצחק יוסף אין טיפ-טיפת חוכמה, מפני שאם היה חכם, היה נותן לשנים לעשות את שלהם, ולא ממהר עם מכתבים מן הסוג שפרסם בתחילת השבוע. אבל הוא ממהר, רוצה כבר להיות מרן ופוסק הדור. הוא מרבה לכתוב על עצמו מרן, מרן, בתקווה. שזה יחדור מתוך שיקול אמור שקר פעמיים וזה יהפוך לאמת אז ככל שהוא יכתוב מרן אנחנו נכתוב עליו שקרן רמאי ונוכל ולא נאפשר לו לעבוד על הציבור כך אומר חיים שאול זון. הכבוד הספרדי חשוב מאוד בעיניי ובעיני רבים ולא נאפשר לבזות את הציבור הספרדי עם מרן ופוסק מזויף וסינתטי. הציבור הספרדי ראוי למרן אמיתי ופוסק, מי שכיהן עשרות שנים ברבנות ודיינות, ולא חסרים כאלו ברחוב הספרדי. חיים שאולזון חבר חבר איתו בחדר ושכן ומכירו חמישים שנה. אם הבן שלי יספר מה הוא עבר בישיבה עם חבריו ומי זה האיש הזה, אחד לא יבוא לשמוע אותו. רבי חנן יאמר רק אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זכו